מאז השבת השחורה, 7/10, שואלים אותנו בכל הזדמנות, אתם מכירים את זה, נו, למדתם את הלקח? נו, התפכחתם? התפכחתם, זאת המילה עכשיו. ואני תמיד עונה, אנחנו צריכים להתפכח. הם צריכים להתפכח. כל מי שחשבו שאפשר להתעלם מהפלסטינים ולעשות שלום במזרח התיכון, לנסוע להכל כלול בדובאי, הם צריכים להתפכח. כל מי שהיה בשלטון בשנים האחרונות, הוא צריך להתפכח. כל מי שחשב שאפשר לנהל את הסכסוך ולא לפתור אותו, הוא צריך להתפכח. אנחנו לא היינו בשלטון. המדיניות שלנו לא הייתה חלק מהשלטון. כל מי שהצביע לממשלת ימין מלא מלא, הוא צריך להתפכח. ממשלת הכהניסטים הזאת הביאה את האסון הנורא ביותר למדינת ישראל, מספר בלתי נתפס של קורבנות, מספר חסר תקדים של חטופים, מצור על ישראל, פה קצת לעגנו לחות'ים, החות'ים זה איראן, זה לא איזה כנופיה, זה איראן, ואיראן מטילה מצור על ישראל, מצור ימי על ישראל, דבר שהוא לא נתפס. יש לנו תלות מוחלטת בארצות הברית, תלות מוחלטת בנשיא שבקושי מצליח לסייע ולתמוך בנו, עושה את זה באמת בכוחות בלתי רגילים. איפה יש עוד דוגמה בהיסטוריה לממשלה שהצליחה בשנה אחת לעשות השמדת ערך ולהפוך את מדינת ישראל ממדינה משגשגת, מעוררת הערצה, למדינה אבלה, עצובה, מדממת שעוד שנות דור תלקק את פצעיה. זאת המציאות שלנו. בטהרן חוגגים. הם לא ציפו בחלומות הכי טובים שלהם ובסיוטים הכי גרועים שלנו לקריסה כזאת. מההפיכה המשטרית האיומה שמנסים להשכיח אותה ולדבר על אוסלו, ועד לשבת השחורה הזאת. כדי להבין את הפתרונות שלנו צריך להבין מה לא לעשות. עכשיו הימין הביביסטי, הכהניסטי, טעה כמעט בכל נקודה. הוא ראה את העולם הפוך לחלוטין. לעג לביידן והריץ את פוטין, חיזק את החמאס, החליש את הרשות, ראה באחים לנשק סוג של בוגדים, ובערבים אזרחי ישראל אויבים מבית. זה מה שהסבירו לנו כל יום בכל האולפנים. אני לצערי נאלצתי לשמוע את זה לפעמים בעצימות גדולה. והסתכלתי על האנשים האלה ואמרתי, ככה נראים אנשים שלא יודעים להבחין בין טוב לרע, בין אויב לאוהב. כמה חבל שנדרשנו למלחמה הארורה הזאת בשביל להוכיח את טעותן. לא המדיניות שלנו קרסה. הקונספציה שלהם התמוטטה. אנחנו אמרנו שנים, הכיבוש התפוצץ לנו בפנים. התעלמו מאיתנו, בזו לנו. אמרו שאנחנו שייכים ל-80s. אנחנו משנות ה-80, צחקו עלינו. לצערי צדקנו יותר מדי. הלוואי, כשאני רואה את מה שקורה, הלוואי והיינו טועים. הלוואי והם היו צודקים. אבל צדקנו בעניין הזה. עכשיו, הצד השני, יש לו אידיאולוגיה. האידיאולוגיה שלו היא ארץ ישראל השלמה, האידיאולוגיה שלו היא התנחלויות, האידיאולוגיה שלו היא כיבוש. זה מה שהם רוצים. ובשביל לעצור את הסיכוי לפתרון שתי המדינות, הם הסכימו לעשות ברית עם השטן. אנחנו משלמים היום בחיינו על השילוב הקטלני, על ברית דמים, בין הימין הישראלי לבין הטרור החמאסי. השילוב הרעיל הזה של ארגון טרור פלסטיני ערמומי ומתוחכם, שרוצה את פלסטין מהירדן ועד הים ושולט בעזה, וממשלת ימין קיצוני שמחזקת אותו ומחלישה את המתונים כדי שישראל תשלוט מהירדן לים, השילוב הזה התפוצץ בקול גדול בשביעי לאוקטובר. נוצר פה ציר של אינטרסים שלצערי לפעמים היו חופפים, נתנו לחמאס לשלוט בעזה ולממשלת ביבי בן גביר לשלוט בישראל. השילוב הזה של שני הכוחות האלה הוא שילוב רעיל שהביא לפיצוץ. אנחנו צריכים לחשוב על הפתרון, ואנחנו צריכים להוריד מהבמה את החמאס בדרך צבאית, ככל הניתן. אני לא בטוח שאפשר לעשות זה באופן מוחלט, צריך להיות ריאליים, אבל לעשות זאת בצורה אפקטיבית וככל הניתן, ובצורה פוליטית להוריד את שלטון הימין בישראל. הגיע הזמן להחליף את הציר ימין חמאס בציר של אנשים פרגמטיים, בציר של אנשים מתונים,
בציר של אנשים שרואים בסכסוך הזה סכסוך לאומי ולא סכסוך דתי, ולכן אפשר לפתור אותו, כי אם זה סכסוך דתי אין פשרות, אם זה סכסוך לאומי אפשר וצריך להתפשר. סכסוך שיש לו פתרון, הקמת שתי מדינות ריבוניות זו לצד זו, החיות בשלום תחת הסכם. הניצחון על חמאס לא יהיה צבאי בלבד, החמאס נשאר רעיון, הניצחון עליו יהיה רעיוני, מדיני. אחרי המלחמה, שגם המושג הזה אפשר להקדיש לו יום שלם, מה זאת בדיוק אחרי המלחמה וכמה המלחמה אכן אפקטיבית, צריך לרדוף את אחרון האנשים, האם זה המהלך הנכון. אבל אחרי המלחמה, הפתרון שלנו צריך להיות כתובת פלסטינית אחת. כתובת פלסטינית אחת ברמאללה, במזרח ירושלים, בעזה. כשתהיה כתובת פלסטינית אחת, יהיה גם כתובת ישראלית שתוכל להידבר איתה. כתובת פרגמטית, כתובת שמונעת ונאבקת בטרור, זאת דרישה ישראלית לגיטימית ובסיסית גם שלנו. ואנחנו צריכים כאן לעבוד קשה, זה לא הולך להיות קל, על מנת להקים ממשלה אחרת שמוכנה וחפצה בתהליך מדיני ובשלום. אין פתרון אחר, קודם כל צריך לדעת לאן אנחנו הולכים, אין פתרון אחר ולא יהיה פתרון אחר. הסכסוך הישראלי-פלסטיני הוכח, הוא איום קיומי על מדינת ישראל, קיומי. זה לא משהו לשמאלנים, לסמוטריצ'ים, לבצלם ולשלום עכשיו ולעיתון הארץ. זה לא איזה גורמה. היו פה כל מיני מחאות בשנים האחרונות שבזו לנו, גם האנשים שלנו. אמרו, אל תדברו עכשיו על הפלסטינים, זה לא כל כך חשוב, יש נושאים יותר חשובים. לא, זה נושא קיומי. ואם יש משהו אחד שאפשר קצת להתעודד ממנו, זה שהיום כולם מבינים שהסכסוך הישראלי-פלסטיני והפתרון שלו הוא פתרון קיומי. העולם הולך התמיכה ברעיון הציוני הולך ופוחתת. הדור הבא בארצות הברית לא רואה בישראל נכס, תראו את הסקרים. הכוחות האנטי הישראלים מתחזקים בעולם, אנחנו בסכנה ממשית. לכן הפתרון שתי המדינות הוא לא פריבילגיה, זה צורך קיומי. הימין לא רוצה בפתרון שתי המדינות, הימין רוצה לנהל את הסכסוך, זה מושג מכובס למילה כיבוש, כי הוא רוצה את ההתנחלויות. ולכן אנחנו נמצאים איפה שאנחנו נמצאים. לכן הפלונטר הזה בינינו לבין הפלסטינים, שני החוטים האלה נשזרו זה בזה, ואי אפשר לפרק אותם. והם רוצים עוד יותר לבנות עוד התנחלויות, גם בגוש קטיף, על מנת שבאמת לא יהיה פתרון. הם לא רוצים כתובת אחת. נתניהו משקף עמדה של הימין, שאומרת לא פתחסטן ולא חמאסטן, כי הם לא רוצים כתובת אחת. הם פוחדים שיהיה סיכוי לצאת מהפלונטר. הם רוצים את המשך הבידול. ולכן המאבק של היום שאחרי הוא מאבק על כאן ועכשיו. המלחמה האיומה הזאת מוכיחה שצדקנו לא רק בנבואות הזעם, אלא גם בתחזיות האופטימיות. אנחנו לא אנשים קודרים במהותנו, אנחנו גם רואים את הטוב. ודובר פה רבות על ההישגים העצומים שההסכמים בין ישראל לירדן, בין ישראל למצרים, בין ישראל לאמירויות, וגם בתוך החברה הישראלית, איך הם נותנים תפוקה ומאפשרים לנו לייצר, לא להילחם בחזיתות נוספות. הקונספציה שלנו בדבר חיוניות ההסכם שורדת אפילו את הקשה במלחמות. אנחנו רואים את הגבולות השקטים, אנחנו רואים שאין עימות אלים. הזהירו אותי באולפנים, ישבתי, יצחק בריק הסביר לי שכשתהיה מלחמה, אז לא יוכלו לעלות טנקים בוואדי ערה, כי ואדי ערה ייחסם על ידי ערביי ישראל. המצב קשה, חלק מהתופעות שדובר כאן על השתקה של הציבור הערבי נכונות, אבל אנחנו לא במלחמה פנימית בתוך ישראל, וזה לא קורה סתם. כי הערבים, אזרחי ישראל, הם אזרחי ישראל. הם חלק ממדינת ישראל, על פי חוק, הם צריכים להיות אזרחים שווים, הם לא אזרחים שווים. אבל זה בדיוק הסיבה מדוע התחזית של בריק הוכחה כלא נכונה. ומה שאנחנו רואים זה כשיש פתרון, יש ביטחון. כשאין פתרון, יש אסון. גם בעזה, גם בלבנון, גם בכל החזיתות שבהם אין לנו הסכם.
אני לא משלה את עצמי, בחודשים האחרונים היה את האמון בין ישראלים לפלסטינים שהיה נשבר. צריך לומר את האמת, אנחנו לא חיים בוואקום. השנאה והפחד שולטים, גם כאן וגם שם, כמות הנפגעים בלתי נתפסת. ואובדן הביטחון האישי הוא חוויה קולקטיבית שספק אם ניתן יהיה בקרוב לתקן. אבל אין לנו ברירה, אסור להסיר מבט מהאיומים, אסור להפנות עורף להזדמנויות, ישראל צריכה לגבש חזית רחבה עם ארצות הברית, האיחוד האירופאי, מדינות ערב המתונות והרשות הפלסטינית, ולייצר מציאות של תקווה בעזה, בשדרות, בניר עם, ברמאללה, בירושלים, על כל חלקיה. אנחנו כאן, ושלום עכשיו, וארגונים נוספים, אנחנו עוסקים בנושא הכי חשוב למדינת ישראל, לחברה הישראלית, הכי חשוב, ואנחנו אוחזים בעמדה הכי חשובה בנושא הכי חשוב. אז האחריות להשמיע קול ולומר את הדברים עלינו. אל תפחדו, אל תיתנו להם להתלהם, אל תמצמצו, אסור לשכתב את העבר ולגנוב דעת כי זה מה שהם עושים, אנחנו מוכרחים לנצח. תודה.